החברה שלנו רואה אנשים. אנחנו יודעים שהיא רואה אנשים. תראה איך שפצים פה, תראה איך מסדרים, תראה איך נראה המפעל. לפני 30 שנה לא חשבו עלינו, תראה היום. אי אפשר להוכיח את כל הפרויקט הזה בכסף, אבל אפשר להוכיח אותו בהרבה מאוד דברים אחרים כמו איכות העבודה ויעילות העבודה ובטיחות העבודה והארגונומיה שהנהג נוסע בה. ומעבר להכל, יש פה איזה מושג של איזשהו גאוות יחידה ותפיסת עולם שאומרת שאני כל הזמן מתחדש, אני כל הזמן נמצא בחזית הטכנולוגית, אני מוביל את העולם ולא מובל על ידי העולם. זה המשמעות של הפרויקט הזה. הנה, אתה רואה, עשינו לו תיחום של כל השטח. זה הצמיגים של המשאיות, זה ארגזים, אנחנו מתכוונים למקם פה 3 ושם 3. המשאית שוקלת 80 טון, אנחנו רוצים למקם אותה בדיוק במקום שנוכל להרכיב אותה, מבלי לשנע אותה. פעם אחת מניחים אותה, בפעם השנייה היא נוסעת לבד. פשוט מחכה להם. אני כבר הכנתי כבר את אשתי, את כולם. אנחנו הולכים להיות פה הרבה שעות, להכנות והכל, זה פרויקט גדול. היא כבר מוכנה, למרות שעומדת ללדת עוד חודש, אבל זה... אנחנו חושבים שהגיע הסוף, עייפים כבר. המשאיות עייפות, זהו. עשו את שלהם, לפי דעתי, כבר 20-25 שנה. אקזוז קרוע, אקזוז קרוע. כל תקלה כזו לפחות משמרת שלמה, 8 שעות עבודה. זה לא יכול לקרות במשאיות החדשות. למה? הדוד מבחוץ פה. לא, אבל רגע. איזה מחפרים. בגלל שהן משנות כמובן, אז הכל שחוק, כל דבר, כל חלק פה עובר שיפוץ. וככל שאת משפצת יותר, הבלאי גדל יותר. בעצם התחלנו משהו כמו לפני 5-6 שנים. אני זוכר באחת הרמות הכוסיות, אסף נווה ואני מגיעים למכרה רותם, ובעצם אומרים שאנחנו הולכים להחליף את המשאיות, שכבר משהו כמו בין 15 ל-20 שנה נמצאות. אנשים פתחו עיניים ולא האמינו. הרבה פעמים שאנחנו עושים פה הרבה מאוד פעילויות, עולה המשפט, זה עולה הרבה כסף. בתפיסת העולם שלי אין כזה דבר עולה הרבה כסף. בתפיסת העולם שלי יש, האם זה מרוויח כסף? זה יכול לעלות $2 מיליון ולהרוויח $50 מיליון. זה יכול לעלות 100,000 שקל ולהפסיד. ולכן אין כזה דבר עולה הרבה כסף, אלא כמה כסף זה מרוויח. בתפיסת העולם שלנו זה להיות מספר 1 בעולם, ואנחנו נהיה מספר 1 בעולם. מבחינתי, קודם כל זה הגשמת חלום, זה צעצוע. ברגע שאני יודע שזה המשאית שלי, זה מרגש אותי. יש לי כזאת פה, גדולה. זה מרגש אותי שהיא פה. ניהול זה לחלום, לייצר זה לחלום. אם אתה לא מסתכל רחוק ולא קובע מטרות, אז אתה לא צריך להיות בניהול. בניהול אתה צריך לחלום. רכש המשאיות למכרה רותם מהווה בעצם את אחת ההשקעות הגדולות שרותם ביצעה בשנים האחרונות. היינו צריכים להוכיח את הנחיצות של הפרויקט הזה בכל ההיבטים ובכל האספקטים. מבחינת רעש, מכל הבחינות קשה מאוד לעבוד עליה. גם באספקט הבטיחותי, גם באספקט האקולוגי, גם כמובן באספקט הכלכלי, זמינות, ניצולות. בכל צעד שאנחנו נוקטים על מנת להוריד את עלויות הקריאה, למעשה ישפר את יכולת התחרות שלנו בשוק. קיבלנו אישור אור ירוק לנהל משא ומתן. בסופו של דבר הגיעו רק 2 מועמדים סופיים לקו הגמר.
איטאצ'י ובוסיירוס. איטאצ'י נתנה כעסקה כוללת הפרמטרים הכי טובים, שמשלבים את הנושא של בטיחות, נושא של איכות הסביבה, נוחות מפעיל, ארגונומיה, וכעסקה זאת הייתה העסקה הטובה ביותר. אז אני יושב שם ממש משקשק ומזיע על זה שעכשיו אני הולך להושיט יד ולהגיד עשינו עסק. עם ההחלטה הזאת עשינו עסק, ואז אני קם ואני מושיט יד מצד הזה ואומר לו, מלקום, זהו, סגרנו, עשינו עסק. היו הרבה רגעי משבר. אני חושב דווקא כאשר הודיעו לנו על הצונאמי ביפן, וידענו שחלק מהמשאיות נשטפו. ולמעשה איבדנו קצת את הקשר איתם כי לא ידענו מה קורה. שבועיים אחרי זה, או קצת יותר, קיבלנו מהם הודעה, מה שנקרא כוח עליון, פורס מז'ור. ידעתי שאם הצונאמי לא עצר אותנו, כבר שום דבר לא יעצור אותנו. האונייה מרגע שיצאה מיפן, עד שהגיעה לנמל אילת, כמעט חודש ימים. ברגע שהודיעו לנו שהמשאיות הגיעו לנמל אילת, אז ידעתי שאנחנו בסוף הדרך. כולנו אמורים לצאת. מדובר על מטענים חריגים במידות 7 מטר רוחב, גובה 6.5, משקל 60 טון. שינוע הצריך לוגיסטיקה לא פשוטה, תיאומים עם נמל אשדוד ונמל אילת, ליווי משטרה, חברת חשמל, ליווי רמזורים, אישורי מע"צ. סיבובים קשים, ירידות, עליות, צריך 8 עיניים. אני האחרון שנכנס לי פה לפני כ3.5 שנים. אני דור שני במפעל למפעילי ציוד מכני, אבא שלי גם עבד בציוד מכני. אני הגעתי, וכפי שאתה רואה, הגעתי למשאיות שהם בעצם בני גילי. קפצנו באיזה 30 שנה, כמו, תחשבי איך נראה מחשב 30 שנה ומה זה מחשב היום. זה קפיצת מדרגה ענקית, מטכנולוגיה של שנות ה-70 לטכנולוגיה של שנות ה-2000. ומדובר גם בסופו של דבר, אני חושב, בהחלטה שהיא גם כלכלית לאורך שנים שמצדיקה את עצמה. אנחנו המפעילים אומרים, בשביל הנהלה זה החלטה כלכלית, אבל בשבילנו המפעילים זה החלטה הומניטרית. למה זה משהו עכשיו שאנחנו הולכים לשפר את איכות החיים. קפצו כיתה, זה כמו לנסוע בסוסיטה ועכשיו לעלות למרצדס. היום זה היום. בוא תראה איזה הודעה אשתי שלחה לי, בוא תראה לה. כתבתי לה, הגיעו המשאיות, היא כתבה לי, יופי, בשעה טובה חזרה לך הנשמה. באמת, אני מתרגש, דוגרי. לראות דבר כזה זה... וואו. שים לב את הארון חשמל, איזה גודל. יום חג בשבילנו, זה יום חג בשבילנו. יום חג, יום רציני היום. אז שמת בקבוק שמפניה? לא, עוד לא. שישית תנחת פה, אני שומר עליה בקבוק הזה. מניפים אותו, מסובבים אותו לצד השני ומורידים אותו על הסטופרים. זה רק, אולי גם בסרטים לא רואים את זה, נכון? צריך לראות את זה במציאות. ראיתי את זה בדיסקאברי, בכל מיני, אבל במציאות... שברגע שאשתי תלד בעזרת השם, אז זה יהיה באותו גיל של הכלים. לא חשבתם על זה,
ככה אני אדע בדיוק מתי נולדו, מתי התחילו לעבוד. אמנם לקרוא להם מיטת שאני לא יכול, זה תלוי באישה, אבל... תהליך ההרכבה, תהליך לא פשוט. אין פה כמעט פריטים שאתה מרים בידיים, הכל זה מנופים, הכל זה כבד. הכל צריך לעשות את זה בצורה נכונה ומסודרת ולפי סדר מסוים. ואם לא, זה פשוט או לא מתחבר או מסוכן או כל המשמעות שנגזרות מזה. כמה הרכבנו עד עכשיו? 2. אתה מבסוט? מה זה מבסוט? מבסוט מהכל, אני זוכר התחלנו. דבר ראשון, אני מתמלא בגאווה. יש איזה מין עוצמה בלתי מוסברת בכלים הגדולים האלה, שמתחברת לתוך העוצמה הזאת של המפעל, הן במקום שהוא נמצא בו, הן במסת הגדולות שהוא יצליח להזיז. אומרים על רותם שאנחנו מזיזים ערים, המשאיות האלה מזיזות את הערים. הכל שונה, הכל שונה. הכל שונה. וואלה, על הזמן. חביבי, חבל על הזמן. היא עושה בדיוק מה רצינו, אפילו יותר טוב. מלא אנדרלני, צריך לשתות מים, להירגע, ניסו! איך ההרגשה? איך אני אלך הביתה היום? לא יודע. כמה לילות, ניסו. כמה לילות. כמה לילות. וואי, איזה כיף. פשוט כיף. אין ספק שההחלטה היא החלטה אמיצה. אני חושב שהדירקטוריון ומנכ"ל חיל ומנכ"ל חילצ'נים עשו פה צעד לא פשוט מבחינתם, ומצד שני צעד אמיץ. אני חושב שהחלטות אמיצות נלקחות על ידי מנהיגים אמיצים.